אני תת-אלוף במיל מירי רגב, חברת כנסת בסיעת הליכוד. שירתתי בצה"ל 25 שנים במגוון תפקידים משמעותיים, שהבולטים שבהם צנזורית צבאית ראשית ודוברת צה"ל בתקופות רגישות ומורכבות לחברה הישראלית. נולדתי וגדלתי בקריית גת, וכיום אני מתגוררת בראש העין, נשואה לדרור ואימא לרועי, יעל ומיכל. אני בעלת תואר ראשון בחינוך בלתי פורמלי, תואר שני במנהל עסקים, ובוגרת המכללה הבין זרועית לפיקוד ולמטה. מתוך מחויבות לחזון שמוביל אותי, ומתוך תחושת שליחות עמוקה, בחרתי למקד את פעילותי הפרלמנטרית בתחומים הביטחוניים והחברתיים, בדגש על חיזוק אוכלוסיית הפריפריה והנשים העומדות במרכז תפיסת העולם שלי. אני מביאה אל בית המחוקקים את הקולות המיוחדים של המקומות מהם אני באה, כאישה, כאימא, כבת לעיר פיתוח וכקצינה הבחירה בצבא הגנה לישראל, מתוך רצון להשמיע את הקולות באופן נוקב, מדויק ואותנטי. לכן בחרתי לפעול בשתי ועדות הכנסת החשובות והמרכזיות ביותר, ועדת החוץ והביטחון וועדת הכספים. אני מתחייבת לפעול למען ביטחון המדינה ואזרחיה, לחיזוק ופיתוח הפריפריה ותושביה, וזאת כדי לאפשר צדק חברתי ושוויון הזדמנויות לכל.